בשביל הרטוב פרצנו לזכרו של צביקה, מים וחיים, הכל התחבר מאוד עם צביקה, עם הדרך של צביקה ועם הדרך שבחרנו אחרי צביקה. אני רואה את הסימון שבילים הזה של שביל ישראל, כתום כחול לבן, זה כבר מזמן לא נהיה שביל ישראל. בגלל החוויה איתו זה נהיה שביל החיים. זה הסימון הערכי. מדי פעם אתה יכול להתבלבל, ללכת ימינה, שמאלה, אבל הכל מסומן. זה הסימון שצביקה השאיר לי. אתה רואה כזה בן אדם, רואה כזה חבר שהוא ביחד איתך ישב באותו ספסל בבית מדרש, וזה הבחירות שהוא עשה. כשאתה רואה את זה, אתה לא יכול לעמוד מנגד, אתה לא יכול לעצור, אתה חייב לחשוב מה אני עושה עכשיו, איך אני עכשיו בחיים שלי, מה אני באתי לפה, איך אני עכשיו תורם לעם ישראל. תמיד ידעתי שאם חס וחלילה יקרה לו משהו, הוא רוצה שאנחנו נמשיך את החיים, להיות מאושרים. כל הזמן אני בוחן את עצמי לעומת מה שהוא היה. זה קשה לתאר, אבל היום הוא הדוגמה שלי. איך הם נשבים בקסמה לפניה, משתגעים, מתלהטים אחריה, ואור החיים כל נתיביה, כל נתיבותיה, יקרה מפז ומאושר, נקניתי בעמל וביושר, והיא הדרך והיא האושר, כן היא הדרך והיא האושר.